לך אולי קצת צבע אדום, נגמר לי. גם לי, אין לי בכלל. חבל. טוב, אני אלך להביא. טוב. צבע אדום, אוף. יו! מה זה? מה קרה לציור שלי? מה קרה לך לציור? אביה, את הרסת לי את הציור? אני? למה שאני ארוס לך את הציור? תראי, הכל מקושקש, זה לא הציור שציירתי. זה לא אני, ליבי. אז מי זה יכול להיות? ככה זה היה. לא נכון. אני כל כך עבדתי הרבה זמן על הציור הזה. אני לא מאמינה. ליבי, לאן את הולכת? אופס. אויש. אולי לא הייתי צריכה להרוס לה ככה את הציור. פשוט לא הצלחתי לצייר שום דבר יפה. הציור שלה, הוא היה כל כך יפה. אבל עכשיו באמת הרסתי לה אותו. אוף. אני לא יודעת מה לעשות. אוף. מה זה? וואו, לאן הגעתי? וואו, מה זה? מה זה הרעש הזה? סליחה, אדוני. מינה, מה זה הרעש הזה? זה... לאן הגעת? לאן הגעתי? את הגעת לבית הספר הראשון בירושלים. אוף, אין לי כוח להכין שיעורים. מה? זה בית האומנים! או, זה בית האומנים. זה בית האומנים, את רוצה ש... את יש פה מנורה יפה ואומנות... בקיצור, בואי אחריי. אחריך? אחריי, אני אסביר לך הכל מהכל כל, בואי. אני איתך. בואי. זה מקום מדהים, את חייבת אבל לשמור על פסון. בואי אחריי, אני אסביר לך הכל. בואי, בואי. זה המקום היפהפה, תראי איזה יפה. בואי, בואי, בואי. בואי איתי, שבי. אז מה זה המקום הזה, ז'אן? זו שאלה יפה שאלת. זה היה הבית הספר הראשון בירושלים, לאמנות. תראי, אני אסביר לך. זה בית הספר שהקים אותו פרופסור בוריס שץ. הוא היה חי באירופה. את יודעת איפה זה? לא. באירופה. אה. יופי. הוא היה הפסל הראשי של מלך בולגריה. הוא אהב אומנות, ופיסול, וציור, וצרפות, כל מיני דברים של אומנות שהוא ראה ברור... את מקשיבה! וואו. תסתכלי, תסתכלי. את יודע שיש לי המון המון יצירות בבית? מה? וגם אני מביאה מעגן מלא מלא יצירות, וגם אח שלי ואחותי, ויש לנו מלא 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 דפים. אני יכולה להביא את זה אז לפה? תראי, זה בית ספר לאומנות ועיצוב ובצלאל. נמצא משהו לעשות, אז את אוהבת את יודעת לצייר? האמת לא כל כך. נעשה לך מבחן על קטנטן. מבחן? אם את רוצה להתקבל לבית הספר, וואלק, ותהי חלק מהלימודים. אני לא אוהבת מבחנים, אבל מה עוד יש כאן? אם את לא אוהבת לצייר, זה גם בסדר, כי תראי, יש פה צורפות ולהכין תכשיטים, ויש כאלה שהכינו את הספסל הזה, זה תלמיד הכין. וואו. ואת זוכרת שהצבעתי לך מקודם? מה יש שם? המנורה. מנורה? זו הייתה המנורה שאחד מהמורים פה בבית הספר בנה אותה בעצמו. ואני אגלה לך משהו. האיש הזה קראו לו זאב רבן, והוא בנה את המנורה הזאת, והיא הייתה המנורה החשמלית הראשונה בירושלים, בארץ ישראל, פה ממש. אני מציע גם לך להביא את המשפחה שלך לראות את המנורה היפה הזאת. וואו, אני אגיד להם לבוא. בטח. אבל ז'אן קוראים לך? בוודאי. אני פשוט בכלל לא יודעת לצייר. את לא יודעת לצייר? לא. אז מה את אוהבת לעשות? בטוח יש משהו. משהו שאני אוהבת לעשות? בדיוק.
אני אוהבת, אני אוהבת לרקוד! עשית לי סחרחרה! אז יופי! תרקדי! תלכה לבית ספר ריקוד, תעשי את זה מה שאת אוהבת! אתה צודק, ז'אן! כל אחד יש משהו שהוא טוב בו. בדיוק. משהו שהוא אוהב. נכון. אז אני לא יודעת לצייר, אבל אני יודעת לרקוד. אתה כל כך צודק, אתה יודע מה? ז'אק, תודה רבה לך. אני הולכת לבקש סליחה מליבי. לא הייתי צריכה להרוס לה את הציור ולא הייתי צריכה לקנא, כי היא אוהבת לצייר, היא יודעת לצייר. ואני אוהבת לרקוד. אני הולכת לבקש ממנה סליחה. תודה, ז'אן, תודה! איזה ילדה חמודה, מי זאת ליבי? מה? תרקדי לך! הציור האהוב עליי. אני אקח אותו הביתה. ליבי! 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 אני טובה בלרקוד! מה? מה את עושה פה בכלל? אני באתי לקחת את הציור שלי וללכת הביתה. ליבי, אני כל כך מצטערת. האמת, אני פשוט קינאתי בך כי אני לא יודעת לצייר כלום. תראי מה יצא לי. והציור שלך הוא כל כך יפה. אבל ז'אן לימד אותי שכל אחד הוא טוב במשהו אחר. נכון, אביה. אני למשל לא יודעת לרקוד כמוך. את זוכרת שהמורה סיגל בבלט עשה לנו פליסה ונפלתי? פליסרות. פליסה. וחוץ מזה, את גם יודעת לבשל ממש טעים, ואני כזה פחות יודעת להכין. אפילו חביתה היא יוצאת לי שרופה. נכון. אבל ליבי, אני באמת מצטערת. לא הייתי צריכה להרוס לך את הציור. זה בסדר, אני גם מקנה הרבה פעמים. באמת? כן, וזה בסדר, זה מותר. נכון, אבל אני רוצה לבקש ממך סליחה. בסדר, אני סולחת לך. יש! רגע, אבל אביה. מה? מי זה ז'אן? כן, ז'אן, את חייבת להכיר אותו. את יודעת מה? אולי נזמין אותו להדלקת נרות איתנו ביחד. מצוין. רוצה? כן. יש! ז'אן! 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 הנה, הנה, ז'אן! יואו! וואו! הגעתי במהרה, לזוז, לסור, לסור, לסור! שלום, ז'אן, זו ליבי, תכיר. ליבי שיודעת לצייר טוב! נכון! הסברת לה כבר, הראית לה איך רוקדים? קצת, פליסה. כן, אני יודעת לעשות פליסה, אבל כאילו הסתובבתי ונפלתי, אבל אני אשתפר. אין לי מושג מה זה אומר, אבל כל אחד טוב במשהו אחר. נכון, אמרתי לך שהוא לימד אותי? כן, שכל אחד טוב במשהו אחר. נכון. רצית שאני אדליק כינורות? כן. אין, נרות. הנה, נרות לכבוד חג חנוכה. מרגש. אז אני אנסה, בסדר? בסדר. בהצלחה. אני יותר טוב בלצייר. בבקשה. מוכנות? כן. ברוך אתה, השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיה, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה, השם, אלוקינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות. אתה יודע, יש לנו כאן... מה זה הקורסון? לא, זה לא קורסון. זה סופגניה. ואתה יודע, בפנים אפילו יש ריבה אדומה טעימה. קחי ליבי, אני אתן לך גם ז'אן, ושיהיה לכולנו חג חנוכה שמח! חג שמח! חנוכה שמח! את תותה לא